שלום לכולכם, אני מקווה שכולם בסדר, ואנחנו היום נתחיל פרשה מאוד מאוד מרגשת, אבל עוד פעם קשור למציאות, אתם תראו, עם הרבה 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 תקווה. בואו נתחיל עם התחלת של פרשה. ויתחנן אל אדוני בעת ההוא לאמור, אדוני אלוהים, אתה אכיל אותה להראות את עבדיך, את גודלך ואת ידיך החזקה, אשר מי אל בשמיים ובארץ, אשר יעשה כמעשיך וכגבורותיך. מתחיל הפרשה שמשה בעצם מתפלל, מתחנן מול הקדוש ברוך הוא כדי להיכנס לארץ ישראל. אולי אתם יודעים את הסיפור שהקדוש ברוך הוא קודם כל, הוא למשה הוא היחיד שמבקש למות. כולם מתים בתורה עם מחלות, עם הזמן, אבל הקדוש ברוך הוא מבקש לבן אדם אחד בתורה למות. וכאן אנחנו לומדים שהנשמה של משה רבנו לא רצה ללכת לעולמה. בעצם זה המצב של כולנו. הנשמה שלנו רוצה לחזור לעולם האמת, לעולם העליון, לעולם של שלום, של שווה, בלי דאגות, בלי בעיות של פרנסה, של האוכל, של בריאות, של... המציאות היא שהנשמה רוצה לחזור למקום שהיא בא. חוץ ממשה רבנו, אין הרבה שהלכו לעולם העליון וחזרו. זאת אומרת שאם לא חוזרים, זה אומר שבמקום הזה טוב, טוב להם. אז מה קורה עם הנשמה של משה רבנו? זה המטרה של בן אדם. תזכרו את זה. המטרה של בן אדם זה שהנשמה שלו יבקש להישאר לעולם הזה. זה מראה, הנשמה של משה לא רצה לצאת מהגוף של משה רבנו. וזה המטרה שלנו. שאנחנו נעלה את עצמנו, נצליח עד כדי כך שההצלחה שלנו יביא שהנשמה שלנו לא ירצה לעזוב את הגוף שלנו. לצערנו, מכיוון שאנחנו לא מצליחים, אז צריך, כמו שאומרים, צריך חיסט. נשמה צריכה לעלות, פה להוציא את כל ה, בוא נגיד, מעשים הלא טובים שעשינו. משה רבנו היה לו מעלה עד כדי כך. אבל חכמים שואלים שאלה מאוד קשה. אומרים, ויתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. משה מבקש בחסד חינם להקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ ישראל. איך זה יכול להיות? הקדוש ברוך הוא אמר לך שלא תיכנס, ואתה ממשיך ואתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, זה לא בן אדם או מנהל או נשיא או שר שאתה יכול לנהל מסע ומתן, זה הקדוש ברוך הוא. איך משה יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא לשנות את דעתו? תראו עד כמה זה פלא שיש כזה דבר שהקדוש ברוך הוא מחליט, ואנחנו יכולים להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, תשנה את דעתך ותעשה מה שאני רוצה. שאלה השנייה ששואלים עוד יותר קשה. מה קורה פה? מה המצב? שכל עם ישראל, הדור החדש, אחרי 40 שנה שכל הדור שחטו בחטא המרגלים, מתו במדבר, כל הדור החדש מול ארץ ישראל. אז משה הוא מול הדור שלא חטו. אז איך יכול להיות שמשה רבנו בא, מבקש להיכנס, הוא מתפלל בשבילו? מה, כל הדור הזה הקודם נפטרו במדבר, לא ייכנסו. עכשיו אתה מתפלל לעצמך, חס ושלום. זאת אומרת, אל תחשוב שמשה רבנו יכול להתפלל לעצמו. אין כזה דבר. משה רבנו הוא מעל ומעבר כל האגו, כל הדאגות שלו פרטי. אם לא, זה לא היה משה רבנו. משה רבנו הוא איש שנותן את עצמו לגמרי לעם ישראל. ותראו מה שכתוב, ויתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. אומר אור החיים הקדוש, וזה הפשט. מה זאת אומרת בעת ההיא לאמור? אנחנו לא יודעים שמשה נמצא מול כניסת ארץ ישראל. בדיוק אחרי 40 שנה, אנחנו יודעים בדיוק. בעת ההיא לאמור, זה בעת שחטו עם ישראל חטא המרגלים. בעת ההיא, לא עכשיו מול כניסת ארץ ישראל, לפני 40 שנה,
כשחטאו עם ישראל בחטא המרגלים, והקדוש ברוך הוא לא נתן להם להיכנס לארץ ישראל, אז משה רבנו התפלל בשביל עם ישראל, לא התפלל בשבילו. אף על פי שעם ישראל חטאו, וזה מה שנקרא תשעה באב, ובתשעה באב, הקדוש ברוך הוא החליט לא לתת להם להיכנס לארץ ישראל. אז אנחנו בוכים בתשעה באב. באותו זמן משה התפלל לשם לתת להם להיכנס, לרחם עליהם. וזה כל הבעיה של הדור שלנו, שאין לנו מישהו כמו משה רבנו, קודם כל יכול לעזור לנו לא לעשות את הטעויות, לדעת את הדברים. הבעיה בחיים זה כשאתה לא יודע, כמו בן אדם שחולה, הוא יודע שהוא חולה, לא רוצה ללכת לרופא או לא משנה, אז הוא נשאר חולה, אבל הוא יודע שהוא חולה. בן אדם שהוא לא יודע שהוא חולה, זה הבעיה, כי אז המחלה ממשיך בגוף שלו, ואין פתרון לזה כאלה. ותראו מה שאומר לגבי העניין דווקא של הגאולה. ותראו מה שאומר אור החיים בפסוק, וביקשתם משם את אדוני אלוהיך, ומצאת כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. אומר על פסוק הזה אור החיים, דע כי יש שתי הדרגות בתשובה. יש תשובה שישראל עושים בעצמם. זאת אומרת, בן אדם בעצמו, הוא מתבונן על מעשיו, מחפש המעשה הלא נכון, ומתקן את זה. בן אדם חולה, מרגיש שהוא חולה, מתבונן, הולך לרופא, הרופא אומר לו, יש לך כך וכך וכך, לוקח את הטיפול, והוא בריא. ושיכירו חיובם עם הבורט, אנחנו נשלוט על היצר שלנו. ויש התשובה השנייה, תשובה שעושים על ידי איסורים, אשר יצר להם האויב ויצעקו מכאב לב. אנחנו יודעים מה זה שאנחנו עושים על ידי תשובה, על ידי איסורים, אשר יצר לנו האויב. ואנחנו צועקים מכאב להקדוש ברוך הוא, תציל אותנו. מה ההבדל? כמו שאומרים, איזה הוא חכם הרואה את הנולד? איזה הוא בן אדם שמצליח בחיים שחכם? שהוא יודע, לפני שבא הבעיה, לפני הצרות, לפני הכאבים, הוא מתקן. אם הוא לא רואה, אם הוא לא מתקן, אז בא הכאבים. חוזרים למציאות שלנו. תגידו לי, לא ידענו שמשהו יקרה? אין אף אחד שידע שחמאס הוא אויב. לא רצינו לראות. מכל מיני סיבות. רצו שלום, לא רצו בעיות, רצו שקט, לא משנה. ידענו, התעוררנו. עכשיו אנחנו מבינים שיש לנו אויב וצריכים לגמור איתו. אבל זה בא על ידי איסורים. ותראו מה שאומר אור החיים. וכנגד שתי הדרגות דיבר משה אל קום ישראל. כנגד עושים תשובה, אגם שלא שמע כל נוגש, אמר, וביקשתם משם את אדוני אלוהיך. והוא בולר להסביר שאף על פי שחטאנו, כל מה שבן אדם עשה בחיים שלו, כל הדברים הלא נכונים, כל הדבר הרע שעשינו, אומר אור החיים, ואגם שיש בידיך עבירות חמורות, כאמור בסמוך, ועבדתם שם אלוהים אחרים, אף על פי כן, פטורים אתם מהייסורים, ודי לכם התשובה, והטעם כי תדרשנו בכל לבבך. ותשובה כזו היא תשובה שלמה בכל לב ובכל נפש. זאת אומרת, לא משנה מה עשינו בחיים שלנו. כל עוד שאנחנו מוכנים להכיר במציאות, ללכת בדרך של הקדוש ברוך הוא, שהוא הדרך של החיים, שהוא הדרך של השמחה, שהוא הדרך של הבריאות, ברגע שאנחנו מתבודנים בזה ומכירים בזה, אז התשובה היא תשובה בשביל שלמה של הקדוש ברוך הוא. הוא מבטל עלינו כל הדברים הרעים שעשינו. אבל אנחנו צריכים להכיר בזה.
כל עוד שאנחנו לא מוכנים להכיר, לראות, לפתוח את העיניים שלנו, את האוזן שלנו, את המחשבות שלנו, אז אין תשובה. ותראו עד כמה התשובה היא קרובה. ואולי יש לפרט שזו צריך השם לעוררם לתשובה. אנחנו נראה איך המלאך מיכאל מתפלל לקדוש ברוך הוא, שהוא יביא לנו נחמה ותשובה. וכאן נאמר לגבי אחרית הימים, אחרית הימים זה בימינו, שהרי כבר עברו על ישראל כל הצרות האלו, ומדוע לא קהלתם השם? והשיב לו השם, דכתיב, ושב עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו. וכיוון שישראל לא עשו תשובה, אינו יכול לגולם. זאת אומרת, כל עוד שאנחנו לא שומעים את הקול של הקדוש ברוך הוא, את הקול של התורה. ותהן מיכאל, והרי ממשיך הכתוב, כי אל רחום וחנון, הקדוש ברוך הוא מרחם על בני ישראל, ויש לך לרחם עליהם, לפני, מכיוון שאתה אל רחום. ופירוש תשובתו, שעל זה עצמו היה טוען, שהרי כבר באו אחרית הימים, ומצאו אותם כל הדברים. זאת אומרת, אם אנחנו באחרית הימים, זאת אומרת, סבלנו מדי, די מהסבל. למה לא עורך השם את ליבם לשוב? שהקדוש ברוך הוא יעורר את ליבנו לשוב, לחזור בתשובה. שהרי הובטח להם שלאחר שיבואו עליהם כל חבלי המשיח, יעורך השם אותם לתשובה. אלא שהשם ענה לו, כי בתחילת צריכים ישראל לפתוח ליבם לכל הפחות כחודו של מחט. אז הוא ישעורך השם ויפתח להם פתחים גדולים. זאת אומרת, אנחנו נפתח משהו מאוד מאוד קטן, אבל זה צריך לבוא קודם כל מאיתנו. ואז הקדוש ברוך הוא פותח את כל החלונות, כל הדלתות, הכל פתוח כמו הים מולנו. אבל אנחנו צריכים לעשות דבר קטן. וחברים, לא משנה הגיל, לא משנה הזמן, אתם רואים שמשה רבנו לפני כמה רגעים לפני מותו, הוא מתפלל לשם, הוא מתחנן לשם. אז אין דבר לגבי הגיל, לגבי הזמן, לגבי המקום, ניתן לנו לכולם לחזור בתשובה. שיהיה לכם שבת שלום, כל טוב.